אנשים אמיתיים, זה מולי. ובעצם זה המון המון נקודות, אם תסתכלו על זה, המון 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 נקודות. ואחרי זה אנחנו מזה יכולים לבנות מודלים תלת-ממדיים ולראות את זה בעצם, לראות ממש את הבן אדם האמיתי, וזה עוד מעט נראה את הדגמה, מה אנחנו עושים עם הבן אדם האמיתי הזה. נקודות המשולשים. זה בעצם, מקבלים נקודות ואז בונים משולשים, ובעצם יוצרים מודל תלת-ממדי שהוא נראה ממש כמוהו, כאילו. ואחרי זה גם, אחד זה הולך...